שי, עוד באמת, אם אני מרכזת שוב שאלות שמגיעות באופנים שונים, אז דיברנו על הנושא של דילוג על שלבי ההתפתחות. עכשיו מגיעות שאלות לגבי עיכוב. מה קורה ברגע שאני מזהה שקיים איזשהו עיכוב והתינוק שלי לא עובר לשלב הבא כמצופה? נכון, נכון. אז במסגרת מה שאנחנו עושים היום שמאוד חשוב והתבקש על הסדר ושהורים בבית ידעו פחות או יותר מה מצופה ומה קורה, זה נותן איזושהי תמונה של מפה ויותר ביטחון להורים לראות מה קורה עם הילדים שלהם. אז דיברנו באמת על שלבי ההתפתחות, דיברנו מתי הם קורים, דיברנו על דילוג על שלבים, ועכשיו נדבר על עיכוב. מה זה עיכוב? עיכוב זה שמשהו מתעכב, משהו שהיה צריך להגיע ועוד לא הגיע. אז נשאלת השאלה, אם התינוק היה צריך להרים את הראש בסביבות גיל 3 חודשים, למה עוד לא מרים את הראש? אז השאלה הכי חשובה היא, למה? אז אם אנחנו מדברים על הרמת ראש, הסיבה העיקרית שתינוקות לא מרימים את הראש היא בגלל שלא משכיבים אותם על הבטן. אני רציתי בדיוק לעצור אותך ולהגיד לך, תיתן להורים לענות, כי הם אמורים לדעת את התשובה הזאת כבר בעל פה. אבל יש הרבה מאוד הורים חדשים וטריים. מי ששומע אותנו הכוונה, לא באופן כללי. ובאופן קבוע, תינוקות נולדים, תודה לאל, ויש הרבה מאוד ידע שהורים לא יודעים, ולכן התפקיד שלנו זה להעביר את הידע הזה. בשביל זה אנחנו פה. אז עיכוב יכול לקרות מזה שהתינוק לא הושכב על הבטן. איזה עוד עיכוב יכול להיות? עיכוב מאוד משמעותי יכול לקרות כתוצאה מנושא של טונוס שרירים. טונוס שרירים שהוא נמוך גורם לתינוק להתעכב. בעצם המנוע של התינוק, שזה השרירים, הם יותר חלשים. זה מעט את הקצב שלו בהרמת הראש, מעט את הקצב שלו בהתהפכות, ומעט את הקצב שלו בלדחוף את הרצפה ולהתרומם כלפי מעלה. יש לו פחות שיווי משקל, יש לו פחות ביטחון, והכל קורה יותר לאט. לכן, לשים לב למידת טונוס השרירים בגיל מאוד מאוד צעיר, אני מדבר על ממש 2-3 חודשים, שכבר אפשר לזהות אם התינוק הוא חלש מדי. זהו, אז איך זה בא לידי ביטוי? כשהורה רוצה לבוא ולזהות בין... איך אנחנו מזהים טונוס שרירים נמוך? יש גם שיעור שלם שאני הכנתי לנושא הזה, הוא נמצא באתר שלנו, אבל בגדול אם אנחנו רואים שתינוק, הראש שלו נוטה ליפול, אם אנחנו רואים שהוא נוטה להיות יותר שמות, אם אנחנו רואים שהוא... אתה מדבר סביב גיל 3 חודשים. אני מדבר סביב גיל 3 חודשים. ואם אנחנו נוגעים בו, אנחנו מרגישים שהוא ממש רך, כמו קצת כמו צמר גפן, אנחנו יכולים להתחיל לחשוב שאולי יש את התופעה הזאת, שאפשר לעבוד איתה, אפשר לטפל בה, אפשר לשנות אותה, כמה שיותר בגיל צעיר. אז זו סיבה עיקרית לעיכוב התפתחותי. משהו שעולה שם במקום הזה, שאתה תיארת תינוק שהוא רפוי, והוא יכול לשכב לדוגמה, נגיד על הגב, בכיף שלו, בפנן, הוא בכלל לא מנסה ליצור תנועה, ואז יש כינוי לדבר כזה, וזה עצלנות. או שהתינוק הוא מלאך ושקט. מלאך, בדיוק. ויש הרבה מלאכים. וזה גם נושא, אני חושבת, שאולי ניקח אותו ונעשה מזה גם, כי הוא נושא רחב, אבל בעצם איך התפיסה שלנו, מה שאנחנו רואים והפרשנות שאנחנו נותנים, נכון. היא יכולה אפרופו לתרום לזה אחר כך. כי אם אני אומרת התינוק עצלן, אז אני לא אדרוש. ואם התינוק רגוע ושקט ופנן לו, אז אני גם לא אדרוש אולי. נכון. אז, אני רוצה קצת להוסיף עוד משהו לזה שלפעמים אנחנו שוכחים שאנחנו במו ידינו גורמים לתינוק להיות עצלן. איך? כשהתינוק אוכל יתר על המידה, הוא פשוט נהיה מאוד כבד, עייף, ולא רוצה הרבה לזוז. חשוב לשים לב שהתינוקות שלנו לא אוכלים יותר מדי. אני שם לב לזה הרבה, וזה ממש גורם לתינוק להיות יותר כבד, ופחות להניע את עצמו במרחב. דבר נוסף זה המוצץ שפת. אנחנו חייבים לדבר על המוצץ. אנחנו מכניסים לתינוק את המוצץ לתוך הפה, הוא מיד מרפא. אז נכון, הוא שקט ולא בוכה. אבל הוא גם מרפא את כל השרירים שלו. ולא כל כך רוצה לזוז. והרבה פעמים הוא גם ישן. מבחינתו יש תזוזה.
גם היניקה הוא כאילו... כן, זה עניין של רפלקס, נכון, אבל הגוף שלו לא זז. כן, כן. אז כל החלק של עיכוב התפתחותי יכול לנבוע גם מגורמים של ההורים, שהם מתוך אהבה ומתוך רצון טוב שהתינוק שלי לא יבכה, שתמיד יהיה לו כיף, הוא יהיה מאושר, ושהוא תמיד יאכל. כל הגורמים האלה יכולים לגרום לעיכוב התפתחותי. זאת אומרת, הדגש הוא באמת מההתחלה, המקום של הליווי מההתחלה, והידע שאנחנו נותנים מההתחלה כדי לייצר את הדבר הזה, שהוא יהיה כמה שיותר מיטבי. ואם אנחנו פורטים את זה לפרטים, זה באמת כמה להאכיל. איך לאכול? מתי לתת מוצץ, כמה לתת מוצץ, כמה להפעיל את התינוק, כמה לגרום לו לישון. לא דיברנו על שינה. ההורים מאוד אוהבים שהתינוקות ישנים. א', הם קושבים. בקיצור, מנושא העיכוב התפתחותי עלו פה הרבה נושאים נוספים. בוודאי, כי... שבאמת צריך לתת עליהם את הדעת, כדי עיכוב... לא להגיע למקום הזה. כן, ובאמת לסיים את הנושא הזה שהוא ארוך ואנחנו יכולים לדבר עליו המון, עיכוב התפתחותי יכול להיות קשור מאלמנטים באמת קשורים לפיזיולוגיה של התינוק, לחלוטין. אבל הרבה מאוד גם קשורים לאופן שההורים מובילים ומכוונים את הילדים שלהם בחיי היום-יום, ובלי לשים לב, בלי לשים לב, עם המון רצון טוב, זה גורם לאיזשהו עיכוב התפתחותי. עוד דבר, כשדיברתי עליו מקודם, אותן אמהות או הורים שמושיבים את הילדים, או מעמידים את הילדים, זה גורם לתינוק לדלג על שלבי התפתחות, אבל אחר כך זה גורם לעיכוב. למה? כי התינוק לא יכול ללכת אם הוא עדיין לא מרגיש מספיק יציב. אז אמא עוזרת לתינוק לעמד בגיל 10 חודשים, אבל הוא לא מתחיל ללכת כי הוא עוד לא מוכן להניחה. אז זה כבר יוצר איזשהו סוג של עיכוב התפתחותי. אז כל הדברים מזינים אחד את השני. יש לנו עוד הרבה מה לספר לכם. אנחנו מקווים שזה מאוד הועיל לכם, כל הנושא של הסדר. אני בטוח שיהיו עוד המון שאלות. אנחנו פה, גם יפעת ידיי, שנמצאת בצעד ראשון איתנו הרבה שנים, מדריכה בכירה שלנו, תודה רבה. היה כיף. ואנוכי, נשמח להיות איתכם בקשר.